רעיון השלטון מיותר במונחים העכשוויים. השלטון מתיימר לייצג את האוכלוסייה, את הרוב, וגם לשמור על זכויותיו של המיעוט, לייצג אותם. כיום יש כלים מתקדמים של בינה מלאכותית, לומד מעצמו, שמייתר את הצורך של השלטון הייצוגי המוגבל שקיים כעת, ויכול להפוך, לעשות עבודה הרבה יותר טובה, יעילה, לפי נסיבות אישיות, ולהימדד לסביות הבוחר, הפרט, האוכלוסייה. יכול לבצר פרוטוקולים בין בינה מלאכותית אישית שמסייע לפרט ומתקשר עם כלל הכלי עזר כנגד, ולאפשר לסוג של ייצוג והמחשת רצון הפרט בצורה יוצאת דופן, בדרך שהמשתמשים יראו בשלטון הנוכחי כרשלנים ואדישים ששימרו על הכוח שלהם כל כך זמן ארוך מעבר מהנצרך, כאשר התחלופות הרבה יותר מועילות וזמינות. אפשר לבנות כלים מתקדמים ביותר לשרת את הפרט לשביעות רצונו ולהתנער מהשלטון הקיים, הרשלן, הפוגע באזרח.